שרואה, ים תעסיק לי בדין. והוא כמו נעי, מחד באמת. מאיפה הוא פונה? אולי לא סוף לגרן, יש סוף לגרן. יש שם שווקים שקוראים לזה סוף לחריר, סוף יעני המשי, יש שווקים. סוף לפה, סוף לגרן. יש שווקים, זה שם תוכנית כמו בטורקיה. על טורקיה, שאתה אטון שם. אז גם בטורקיה ככה, את השווקים, שווקים, שווקים. סודריים. אז ממי קונה? ממי שסיטונה יהודי. השם. אני מוכר גם כן בהקפה, אבל צריך לתת, נאמר, שטר, חוד, גם היה עד, ובאים, חושת הלכים. חוד, חודשיים, גם שלך. אז מטופל. משהו, הגיע הזמן, שטר חובו, והלך לשלם לו, לעשיר, סיטונאי. זה ביום שישי, הצהריים, ראה אותו עומד, סוגר. ראה, אדון, אני יודע, הביא לך את קלפין גוסטר. לא צריך, עכשיו תדעה, עכשיו עד שאני, עכשיו שגעתי, הכל נמצא בקצפת. אי אפשר לפתוח. תבוא ביום ראשון. נשמע, הכסף ילך לי. אני כבר הכנתי טוב בכל, קח את הכסף, אומר לו, אני לא יכול להיכנס, אומר לו, אני מכיר אותך, אני ביום ראשון, תן לי את הסתם. הכריח אותו, תן לו את הכסף. אה, הוא נתן לו את הכסף. תן לו את הכסף. והוא לא הכניס אותו לכסף? לקח את הכסף בכסף, לא רבי. אה, הוא לא שם בכסף. אני לא יכול לפתוח, זה אחד השיר. סובך. בא ביום ראשון כדי לקחת את ה... מה רואה? מודעת אבל. שהסיטונאי נסע. סבב. בעיה. חיכה אחרי שבעה הלך ראה הילדים שלו שם. עושים סדר. אספיל להם סיפור, יש להם אמר לו, אתה פלוני? כן, כן, יש לך כאן סתר בכספר, אז חום 5,000 פרק. אמרו, כן, באתי לך חפתור, מה אתה עד שלב? אמרו, מה אני אגיד לכם? איך אומרים? סעדי במרומים, החפור יעד, אני נתתי כיף לאבא. אני יכול להיות שאתה צודק, אבל זה לא זה הדרך. זה צריך, אם אתה יכול להוכיח. להוכיח את זה. מה לעשות? אתה הלך לקבר. אין. שם לא רחוק, ברפאי גם יש לחנות. ועד באותה תקופה, הרבנים היו בעלי מקצוע. חנות שלו אולי היה רוקם את החליפות של שרים. אז ביניהם אמר להם, תשמעו רבותיי, מה לעשות שאני... בואו נדבר עם הרב, מה זה יעזור לך עם הרב? יעזור משהו, הרב יגיד לא, אנחנו לא עושים. מה זה שם הוא בכל? נכון, סיפרו לו את הסיפור. מה אני אלך, אני יודע, תשאירו לי את השמות, תבואו מחר. בסדר, לא הרב, באו. אז אמר להם, כן. התברר שהוא שמה אבא בבית הכסף רק לא, לא אחזיר את הסתר כמו שהוא אומר, אלא יום שישי אבל כבוד רב אנחנו כולנו מודים לך ומכבדים אותך אבל כבוד לא יודע שבלי נהרות לא ככה נכון נבואות זה לא בעולם הזה אז אמר להם, טוב, אז את מי אתם מאמינים? אבל אתה יודע מי מאמין? כן. לא, אבא. אבל בסדר. בוא. האדם יש לו תא, שם מחליפים, אנשים, כדי ל... שער אמרנו, תופר, חליפות. הוא הסיש את הווילון, ונגיד, קוראים לו שלום. אמר לו, אדון שלום, מה עם הסתר של פלוני?
שלהם. אמר לו, חלס, חלס. וואו, וואו, וואו. חלס. אמר לי, אני מדבר, חלס אבא. נגמר הסיפור. מי יכול לעשות דבר כזה? רק אחד כמו זה, איפה איזם? כמו יעשה ייחודים, קבילות, עשה שאלת חלום, איזושהי צורה. אני זכיתי, כי הייתי...